האם זה בסדר לירוק על נוצרים? האם זה בסדר? מצד מה? האם מבחינת התורה? לך, כאילו. אז מה ככה. אתה אומר? אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גוי חייב בשבע מצוות בני נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אבל אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מוצא לעשות את זה, אבל אין לנו בית דין אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אוקיי. אבל האם לירוק עליהם, אז ככה, זה יכול לגרום גם לעבירה שקוראים חילול השם, ואם אין לזה תועלת אז אין עניין לעשות את זה, אבל אם היה לזה תועלת כלשהי שזה היה מפחית את העבודה זרה בעולם, ודאי שהיה בזה עניין גדול. אז זה שמישהו מאמין בישו ונצרות וזה, זה... אז צריך להרוג אותו. בינתיים, אוקיי, אבל אין בית דין. אז לא עושים את זה. אז זה בסדר לירוק על מישהו כזה? אמרתי, אם זה גורם תועלת אז כן, אם לא אז לא. תסביר תועלת. תסביר תועלת, אם הוא יפסיק לעבוד בגלל זה עבודה זרה, אם הוא יתרחק מהעניין. אבל זה אמונה של מישהו אחר. זה אמונה שמישהו מאמין בה, צריך להרוג אותו. מי שמאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מאיש, אז צריך להרוג אותו. מי שמזלזל באלוהים שלי, אז אני יהרוג אותו. אז זה לא, אבל זה תפקיד שלכם, להרוג או לרעוק, זה לא התפקיד של אלוקים? לא, השם אומר לנו מה לעשות. הוא אומר, זה כתוב, להרוג? איפה? איפה כתוב? היהדות תפקידה בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. אז כל בן אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איפה זה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אתה רוצה להביא גמרא? אנחנו יכולים להביא גמרא ולראות. אבל בגמרא זה כתוב על ידי אנשים, לא על ידי... זה אנשים שהקדוש ברוך הוא שלח חכמים שכתוב בתורה של להקשיב להם.